מבצע הזה משנה לגמרי את פניו. למעשה באותו רגע ניתנת גם לחיילי הקומנדו הימי הרשות לבצע ירי חי על מנת להציל עצמם. הם נמצאים בסכנת חיים, ולמעשה כל המבצע הזה משתנה וגם גובה מחיר יקר. כן, יש החיה שנפתחה, כמו שאתה אומר, לב הלוחמים, היא באה מנשק שהפעילים האלה הבריחו לתוך הספינה, העלו איתם לספינה, או מנשק שהם חטפו מהחיילים בזמן הניסיון לבצע בהם לינץ'. תראה, בוודאות נמצא אקדח על הספינה לאחר ההשתלטות שנגנב מאחד מלוחמי השייטת, והמחסנית שלו ריקה, זאת אומרת הם ירו בו עד שנגמרו הכדורים ואז השליחו אותו. האם הירי בוצע מהאקדח הזה? כנראה שלא. אחד מלוחמי השייטת ראה קנה שמופנה אליו, וקנה של רובה, לא של אקדח, ועדיין סורקים כדי לנסות ולאתר אותו, אם ימצאו כמובן שנדווח. נראה שהוכן רובה בבעוד מועד, אבל זה עוד לא בטוח. בכל מקרה זה מה שנבדק עכשיו, אבל השורה התחתונה שהכוחות או האנשים שהיו על הסיפון נערכו להתנגדות גדולה מאוד. הם הכינו מראש בקבוקי תבערה ותרסיסי גז מדמיע ופלפל, זרנוקי מים שחיכו ללוחמים, רוגטקות ועלות, והרבה מאוד אמצעים, סכינים. הם דקרו חלק מן החיילים, שניים מהם פצועים באורח בינוני עם דקירות בבטן. הם בהחלט נערכו לפגוע קשה בחיילים. דרך אגב, התמונות שאנחנו לפחות רואים שמשחרר דובר צה"ל, לא בטוח שהן מספרות את הסיפור שעבר לוחמי הקומנדו הימי. אנחנו שוחחנו איתם, אנחנו פגשנו אותם על הסטיל שבה היינו צופים אל ההשתלטות, ואחרי זה הם פצועים הגיעו אלינו ודיברנו איתם. הם מתארים סיטואציה מאוד מורכבת, מאוד קשה, עם תחושה אמיתית של סכנת חיים. לא בטוח שהתמונות ממחישות זאת, אבל כך הם מסבירים. הם החליטו לפתוח באש, קיבלו לכך אישור. אולי הם שחררו לנו תמונות נוספות בהמשך שלמדו על מה שהיה שם. בכל מקרה, הפעילים עצמם, מערכה בצהל, הפעילים עצמם הם פרובוקטורים, או שבאמת אנשי טרור שקיבלו אימון במדינה זו או אחרת, ואמרו בוא נעלה לספינה, ננסה לפגוע בחיילים, ומקסימום נהפוך לשהידים. תשמע אורן, זה בדיוק מה שנבדק עכשיו, לפי איך שהם התנהגו. לפי הארגון, לפי הציוד שהיה ברשותם, נראה שזה הרבה יותר מאיזו התקוממות רגעית או מהתנגדות מקומית. נראה שהיה כאן מהלך מתוכנן ומאורגן היטב. עוברים על השמות של הנפגעים, בודקים אותם גם ברמה המודיעינית, רוצים להבין מי זה האנשים האלה, והאם באמת עומדת כאן התארגנות מוכחת ומסודרת מאחורי מה שראינו כאן ביממה האחרונה. טוב, אתה בינתיים ממתין לספינה, לגולת הכותרת של כל האירוע הזה, המרמרה, והיא תגיע מן הסתם בהמשך. כבר ספרת 5 ספינות שנכנסו לנמל אשדוד, ואנחנו רוצים ברשותך, ניר, לעבור לכתבנו המדיני, אודי סגל, שנמצא באוטווה, בירת קנדה, עם פעם עליית ראש הממשלה. שלום לך. שלום רב אורן. לפני כמה דקות שאלת אותי לגבי החלטותיו, הייתה התייעצות, תוך כדי הדיבור שלנו בעצם נפלה החלטה לבטל, כמו שאמרנו גם, שזו הנסיעה של ראש הממשלה, לבטל את הביקור בוושינגטון, לא להגיע לנשיא ארצות הברית ברק אובמה, ומיד בעוד זמן קצר נתניהו יגיע לכאן לבניין הפרלמנט לפגישה עם ראש ממשלת קנדה. הוא יסביר לו את עמדת ישראל בנושא. אנחנו אולי נשמע גם תגובה ראשונה שלו גם בעברית בשעה הקרובה, שגם אותה אנחנו נעביר אליכם. ולאחר שתסתיים כאן הפגישה ומסיבת עיתונאים בינו לבין ראש ממשלת קנדה הרפר, נתניהו צפוי לעזוב את קנדה בדרכו לישראל. תראה, אנחנו כאן מנסים להבין עד כמה האירוע הזה חמור מבחינת ישראל, איך רואים אותנו בעולם. התמונות הן קצת סותרות בכל זאת, גם בתוך טורקיה אגב. מהניסיון שלך, כשאתה נמצא בפמליית ראש הממשלה, איך מתייחסים לזה שם, בקרבתו? תשמע, זה חמור, זה התפתחות לא טובה לישראל, כשהקרדיט המדיני שלה הוא לישראל בעצם אין אשראי מדיני בגלל היעדר תהליך מדיני בשנה האחרונה, יחד עם תקריות גולדסטון, יחד עם מסע דלגיטימציה מכוער שעורכות מדינות ערב לישראל. זו תקרית לא טובה כאשר נהרגים אנשים על ספינה בעת משט, וזה פותח את כל התירוצים. אני אומר תירוצים מעבר לעובדה שישראל יצטרך לבדוק טוב טוב בתוכה, כולל אני חושב אולי איזושהי ועדת בדיקה או ועדת חקירה, איך קרה שמשט, והיו כבר 5 או 6 משטים שישראל חלקם קיבלה וחלקם ענה, מעולם זה לא התפתח לכדי תקרית כזאת מביכה בעולם, ונותן סיבה ותירוץ לכל מי שמעוניין לתקוף את ישראל בעולם, את ההזדמנות לעשות את זה בקלות רבה, וזה בהחלט
מכה הסברתית ומדינית למדינת ישראל. טוב. וכאמור, הכותרת שלך, שראש הממשלה מחליט לפני כמה דקות לחזור לישראל ולבטל את הפגישה הצפויה שלו עם נשיא ארצות הברית, אובמה. ותודה רבה, אודי. ומי שמצא את...